תתחיל. טוב, עכשיו תראו, המפגש הערב, אנחנו צריכים להסביר מה קורה פה בכלל, לאט לאט. אז צריך לעשות את הכל בעדינות, ממש להבין. יש דבר שנקרא איזון, צריך לייצר איזון. עכשיו, איך זה עובד השיטה? תחשבו שהאדם, לא משנה איזה אדם, שהוא עובר איזשהו משהו, המערכת של הגוף מתחילה לפעול, עושה איזה משהו אינסטינקט. איפה פה? אוקיי. יש דבר שנקרא אינסטינקט, בסדר? המערכת האוטומט, מה שנקרא, מערכת האוטומט של הגוף. תחשבו שהאירוע שהיה שם זה אינסטינקט של סגירה. זאת אומרת, כל הגוף נסגר באותו רגע, אוטומט, נסגר. זאת אומרת, בן אדם קורא משהו, הגוף ישר יודע איך לטפל בעצמו. תחשבו שהאירוע הוא קודם כל סגירה. כביכול, המערכת נסגרה. עכשיו, מערכת שנסגרת, בשביל להגן על עצמה, היא נהפכה להיות כמו קיר, קיר בטון, נהפכה להיות כמו קיר. כל המערכת נהפכה להיות כמו קיר. עכשיו, מה שמתבקש זה לפתוח את המערכת. עכשיו, להפוך כמו שהופכים את האבן למשהו רך. איך הופכים אבן למשהו רך? איך? רק על ידי טיפות מים. לא עם זרנוק. לא עכשיו באים עכשיו שמים זרנוק של מים, וזה לימד אותנו רבי עקיבא. שהסלע, מה הוא ראה? הוא ראה שטיפת מים בהתמדה על הסלע מרקחת את הסלע. זאת אומרת שמה שמתבקש מאיתנו זה לא עכשיו לתת מכה של זרנוק של מים ולפוצץ אותו, ומהר מהר לטפל בו מהר מהר, אלא זה הדין, זה צריך להיות שיא העדינות. זאת אומרת, הרופאים מתבקשים למצוא את האיזון בתוך הלב שלהם. אז גם כשאנחנו מברכים, אנחנו לא רק מברכים את גיא, אנחנו גם מברכים את הרופאים, שיהיה להם את הדעת הנכונה איך לעבוד גם עם גיא. זאת אומרת, זה גם כל החדר, זה גם לא הרופאים, זה גם הסייעת, שרק נכנס שנייה להביא את התה, הוא לא יכול להיכנס מהר, הוא לא יכול רק לנקות את הזבל, הוא לא יכול להיכנס עכשיו ולעשות רעש. זה לא, זה צריך שיא עדינות. אז אנחנו צריכים לברך גם את החדר עצמו, שהחדר ייתן דעת לאנשים שבאים להיכנס, שהם ייכנסו בשלוות נפש ובנחת רוח, שלא ייכנסו חזק. למה? כי הכל פה מערכת אינסטינקט מאוד, הגוף שלו והנשמה שלו מאוד מאוד מצב הדין. אז זאת אומרת שהחיים והאחיות והרופאים וכל מי שמסתובב שם והמחשבות, הכל צריך להיות בשיא עדינות. למה? כי עכשיו המערכת האינסטינקט היא מאוד מאוד עדינה. מה הכוונה? חטף טיל. מה הטיל עשה? סגר אותו, הפך אותו לאבן. עכשיו המערכת צריכה להיפתח לאט לאט, הגוף צריך להיפתח לאט לאט. עכשיו כל כניסה של מישהו לחדר, בתאי הזיכרון שיש עכשיו בתוך המערכת, זה כמו עוד טיל עכשיו שנכנס. אז זאת אומרת שצריך את תאי הזיכרון, שכרגע המערכת נמצאת. עכשיו, מה זה הטיל הזה שעכשיו אני מדבר עליו? זה אפילו רק לקרוא שקית ניילון, בשביל לפתוח ולהוציא את התחבושת. רק הרעש הזה, זה יכול להיות רעידת אדמה בתוך המוח שלו. למה? כי הוא כל כך עדין, בגלל שהמערכת נסגרה ושהיא נפתחת, אז כל קריאת ניילון, זה בשבילו יכול להיות רעש והמולה. מה שלנו, זה רעש רגיל. זאת אומרת, להזיז את הפח, להזיז את השקית ניילון, או כל דבר אחר. זאת אומרת, מתבקש מאיתנו קודם כל, למצוא את הנקודה של השקט הפנימי, שנכנסים לשם, ממש ממש בשלוות נפש. וכשמדברים איתו, או משמיעים לו מוזיקה, לא חזק, האוזניים שלו כרגע נמצאות במצב הכי עדין שיש. זה לא רק הקביעות, זה גם מערכת השמיעה שלו. כי מערכת השמיעה שלו חטפה בום. זאת אומרת הקולות שאנחנו משמיעים, צריכים להישמע בצורה מאוד עדינה. אז מה גיא מלמד אותנו עכשיו? הוא מלמד אותנו לדבר בצורה מאוזנת עם כל אדם ואדם. אז השיעור שגיא מלמד אותנו עכשיו, זה שיעור של להיות עדין אחד עם השני, להיות בעדינות נפש. אנחנו יכולים עכשיו בשמחת תורה עכשיו ללכת להקפות, ובסדר, ולשמוח הכל, וללכת לבית הכנסת ולדפוק אחלה תפילה, ולעמוד ב18 ובפני בורא עולם, וללכת למקווה ולהיות אחלה באחלה, אבל כשאנחנו יוצאים החוצה,
אנחנו מתנהגים כאילו אנחנו פרא אדם, או חיות, או בהמות, או whatever. אז מה עשינו בזה? אז היינו כלפי שמיא, היינו כאילו סבבה, וכלפי החבר, כאילו אנחנו בקילריות. אין עניין. אנחנו צריכים לשמור על הדרך ארץ, ועל האהבה אחד לשני, בדיוק באותה מידה, כמו שאנחנו לבושים בלבן במקווה, בתפילת 18 עכשיו, בשיא הגובה. זאת אומרת, אנחנו מתבקשים להיות גם אחד עם השני כזה. אז עכשיו, גיא כרגע מלמד אותנו את השיעור הזה, כי הוא עכשיו נמצא בדיוק בכ"ג, שבכ"ג היה את האירוע. זאת אומרת, האירוע היה לכלל ישראל. עכשיו זה אדם אחד עכשיו, נשמה אחת, שכוללת את כל מה שהיה. זאת אומרת, אנחנו חטפנו מה שנקרא טיל, בכ"ג בשמחת תורה שנה שעברה, בשביל שאנחנו נתעורר לחיים טובים, בשביל שאנחנו נהיה שלמים ובריאים אחד עם השני, ושאנחנו נלמד לשוחח אחד עם השני ולאהוב אחד את השני. אז עכשיו הכל כלול באדם אחד. הכל כלול עכשיו באדם אחד, שנקרא גיא יעקב בן יעל. עכשיו רוצים כביכול לשחק במשחקים של גמטריה ורמזים וכל העניינים האלה? אין בעיה, זה אפשרי. אני לא רוצה להיכנס לשם, אני רוצה להישאר שיחה פשוטה. אבל אם רוצים להיכנס לעומקים של העומקים, למה הכוונה? אז שתבינו שגיא יעקב בן יעל זה גמטריה 358, 358 זה משיח. זה אותן ספרות. רק שתבינו על מה אנחנו מדברים, על נשמה אחת שמה היא כוללת. זאת אומרת שכרגע כלולה בתוכו, אור מאוד מאוד גדול כלול בתוכו. ועל מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים שמתי ניתחו אותו, באיזה יום? ביום הכי גבוה לעם ישראל. יום שמחת תורה, שזה שמיני עצרת. זאת אומרת, עכשיו הוא יצא מחדר ניתוח ברמה הכי גבוהה. עכשיו, מה קרה? צריך להבין על מה מדובר פה. זה נשמה שהיא כולה טוב, טוב. מעבר לטוב, טוב, טוב. טוב זה הדבש, זה לא הטוב, הטוב זה החיצוני, טוב זה הפנימי. זה נשמה שכולה טוב. הטוב והמטיב יוצא מהטוב. זאת אומרת שכל שמני הארץ נמצאים בתוכו, בתוך הנשמה הזאת. מה זה שמני הארץ? שמני הארץ זה עץ החיים. שמני הארץ אנחנו מדברים על התמר. לא סתם יש פה תמרים. לא סתם הביאו לפה תמרים. לא סתם השמן זית והצמחים וכל מה שיש פה. אנחנו מדברים על נשמה מאוד מאוד גבוהה, מאוד. שתבינו, כשאני קיבלתי את השם הזה, אני באותו רגע עזבתי הכל. אז אני עושה שיעור, ואומרים לי שמות של להתפלל על עוד, אמרו לי, יש 900 פצועים בעם ישראל. למה דווקא התבייתת על גיא? מה הסיפור? אז אני מסביר, גיא יעקב, כולם כלולים בו. כל ישראל כלולה בו. זאת אומרת, גם כל ה-900 פצועים כלולים בו. זאת אומרת, הנשמה הזאת היא נשמה שמלמדת אותנו משהו מאוד מאוד גבוה. זה לא משהו פשוט, זה משהו מאוד גבוה, זה נשמה ענקית. עכשיו הוא נכנס לשנת ה-26, אנחנו יודעים שנת 26 זה י' כו' כ', זה שנת השם. 26 בגמטריה זה י' ה' ו' ה'. אז אנחנו מדברים פה על נשמה שנמצאת איפה? אצל הדסה. עכשיו הוא בידיים של הדסה. הדסה, מי זאת? אסתר המלכה, היא הדסה. זאת אומרת, הכל אם אתם רוצים לעשות חשבונות של שמות ותורות וגמטריות, אפשר ללכת מפה עד הודעה חדשה, להתרחק, לעלות, איפה שאתם רוצים. החושן זה 358 של אהרון הכהן. החושן, שהוא היה מגיע איתו לדרגה הכי גבוהה בכניסה בדרגה הכי גבוהה של 8 הבגדים שהיו לכהן הגדול, היה לו את החושן. חושן זה 358, זה האורים והתומים. אנחנו מדברים פה בנשמה שמדברת אמת, ורוצה ומבקשת לשנות את כל התפיסה שאנחנו חושבים על יש לנו תפיסות. מה התפיסה? בא טרומפלדור ומה אומר? טוב למות בעד ארצנו. ככה הוקמה המדינה. טוב למות בעד ארצנו. מגיע גיא יעקב, סרן, לוחם ישראל, גדוד 401, ותכף אני אסביר מה זה 401, מה הוא אומר? בפני כל החברים שלו, הלוחמים, טוב לחיות בעד ארצנו. לא טוב למות בעד ארצנו, טוב לחיות בעד ארצנו. אז מה הוא אומר? מה הוא אומר גיא? גיא בא לתקן בעצם תודעה שלמה. זה גיא בא לתקן תודעה שלמה של עם. תחשבו מה זה עם ישראל. איך הוא גדל? הוא גדל טוב למות בעד ארצנו. דורות על גבי דורות. דורות, הילדים שלנו גדלים בתודעה שטוב למות בעד ארצנו. יום אחד מופיע אדם, מופיע נשמה, פה בעולם הזה, ואומרת, חבר'ה, תעצרו שנייה. עצרו את הכל. מה קרה? עושים היפוך, טוב לחיות
בעד ארצנו. אני רק אגיד מה שהאימא אומרת. האימא אומרת שגיא יעקב עשה הרצאה בפני תלמידים בבית ספר, שמיניסטים, לא סתם אנחנו מדברים שמיניסטים, 8, כן, שמיניסטים, מה הוא אומר להם? איך הוא מתחיל? טוב לחיות בעד ארצנו, והוא לוחם, הוא מפקד שריון. רק צריך להבין מה זה שריון. מה זה שריון? מה זה הדבר הזה? מה זה שריון? שריון זה מערכת ההגנה. הרי שריון, יש לה צו שריון, יש לה חיות שריון. זאת אומרת, מה זה שריון? שריון זה מערכת ההגנה. זאת אומרת, יש לנו כאן שומר ישראל. מערכת ההגנה זה שומר ישראל. מה שומר ישראל אומר? טוב לחיות בעד ארצנו. והוא שומר. הוא שומר. עכשיו, אנחנו נלך יותר עמוק. וזה עמוק מאוד מה שעכשיו נלך להגיד. כי כיוונתי על זה היום, ו... ואני אעשה על זה תיקון עוד שנייה. היום היה, תסגרו את המיקרופונים, חבר'ה, תסגור מיקרופונים, להסתכל על המיקרופונים, לעשות סטופ. תראו, היום היה שמחת תורה בבתי הכנסת. יש חתן שנקרא חתן מונה, יש חתן תורה ויש חתן בראשית. חתן תורה מסיים את התורה, חתן בראשית פותח את התורה. אז אני לקחתי את זה בשבילו. עכשיו, אז זהו, אז אני עשיתי את זה היום, קניתי ב-400 שקל, בכוונה, 400. וחזרתי למקום, אמרתי, אני צריך לשלוח 401. ככה אמרתי, אני צריך לשלוח 401. ככה דיברתי עם עצמי, אמרתי, אני אעשה תיקון, אני אשלח 401 ולא 400 שקל. אף על פי שאמרתי 400, אני אשלח 401. למה 401? מה הסיפור? אז אני אלך אתכם קצת יותר עמוק, ושתבינו מה זה נשמת ישראל. אברהם אבינו קנה את מערת המכפלה ב-400 שקל. כמות הלוחמים שיש לעשיו, 400. שימו לב מה אני אומר, יש 400 לוחמים לעשיו. דוד המלך, מה עשה? גם כן הביא 400 לוחמים כנגדו. אבל 401 אף אחד לא הביא. עד היום. עכשיו יש לנו פה שומר ישראל 401. יש לנו את האחד יותר. אז זה גיא יעקב. תבינו איזה לוחם זה. מי זאת הנשמה הזאת? זו נשמה ענקית. נשמה גבוהה מאוד, ולכן כל עם ישראל צריך להתפלל עליו. כל עם ישראל, למה? כי כולנו כלולים בנשמה הזאת. זה נשמה שלא רק החברים צריכים להתפלל, כל עם ישראל צריך להתפלל עליו. כל העולם כולו צריך להתפלל עליו. למה? בואו נלך יותר עמוק, אנחנו מעלים עכשיו בגובה. עד עכשיו הסברנו פחות או יותר, בעדינות, לא הלכתי עמוק, הלכתי ככה בשביל הגמטריות והמשחקים של התורה, בשביל להסביר מה זאת הנשמה, כי קשה להבין את הנשמה הזאת. קשה להבין מה זה הנשמה הזאת. אבל נשמה גבוהה מאוד. זה לא נשמה רגילה, זה נשמה שעם ישראל כלולה בה. ודווקא עכשיו, שנה בדיוק, אז יש פה הרבה דברים. אז אנחנו נעלה עוד קומה. בסדר? עוד קומה. ושנבין מה הסיפור פה בעצם. אני אגלה לכם סוד. כשמישהו מהענקים עובר ניתוח, או משהו בסגנון, הרי הוא צריך לעבור הרדמה. למה בן אדם צריך לעבור הרדמה? כי בעצם הנשמה עולה למקום מאוד מאוד עליון, מאוד גבוה, למשוך משם אור מסוים, בשביל שרק איך שהוא יתעורר, הוא ימשיך את האור הזה למטה. ככה זה עובד עם המערכת הזאת. תחשבו שהיום זה היום השמיני. עכשיו, היום השמיני זה היום של... מה זה היום השמיני? זה עצרת, זה היום השמיני. מה זה 8? אז צריך להבין. כן, אבל בואו נסביר מה זה אומר מעל הטבע. יש לנו פה מבנה. אז אנחנו עכשיו נמצאים בחדר, יש לנו 4 קירות, 1, 2, 3 ו-4. 5 נגיד זה הרצפה, 6 נגיד זה התקרה. 7 זה החלל הפנימי. 8 זה האור המקיף, זה מה שמסביב. בסדר? זה מה שמסביב, זה כביכול האינסוף. מה שמסביב לחדר הזה זה בעצם האינסוף. עכשיו, יש לנו קירות בתוך הגוף, אנחנו מצומצמים כולנו בתוך גוף. עכשיו, בשביל לעלות לעולם שמעבר, אז אדם לפעמים חוטף, בשביל מה? בשביל לצאת מעבר. אבל תחשבו מה הוא חטף. אז ככל שהמכה יותר חזקה, היא מטיסה את הבן אדם יותר גבוה. ממש הכי גבוה שיכול להיות. זאת אומרת,
שיש לנו כאן דמות, נשמה, כן? שחטפה טיל, בשביל שהטיל הזה ירים את הנשמה הכי גבוה שאפשר. למה? ללכת להביא משם את האור הכי גבוה לעם ישראל. מה התפקיד שלנו? התפקיד שלנו עכשיו זה לעזור לו לרדת במעלית, לתוך הגוף. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים לתפוס את הנשמה הזאת ולהחזיר אותה לתוך הגוף. מה הרופאים עושים? במה הם מטפלים? הם מטפלים בגוף. הם לא מטפלים בנשמה. זה לא עבודה שלהם, זה עבודה שלנו. העבודה שלנו זה לתפוס את הנשמה של גיא ולהתחיל לדבר איתו לאט לאט במילים של אהבה. עכשיו, בשביל שהוא ירד לפה, כי הוא כבר לא אותו בן אדם, הוא כבר לא אותו בן אדם, כי הוא קיבל אורות עליונים, כי הוא טס למעלה למקום הכי גבוה שיש. מה זה המקום הזה? איך הוא נקרא? המקום הכי גבוה, רק שניים הגיעו אליו עד היום. משה רבנו ודוד המלך. זה המקום שעכשיו הוא נמצא. זה מקום שנקרא ענווה. זה מקום שנקרא ענווה. עכשיו, צריך את השליח שיש בו ענווה, להגיע למקום של היכל הענווה, בשביל להביא משם ענווה לכל עם ישראל. זה הבחור. אני לא מכיר אותו, אני יודע אותו. אני יודע אותו. אני יודע אותו. אני יודע שזה הבן אדם הכי ענב עלי אדמות. אני יודע את זה. אני חש אותו. הוא הבן אדם עם הענווה הכי גבוהה. והבן אדם עם הענווה הכי גבוהה, רק הוא יש לו את הכרטיס כניסה להיכנס להיכל הענווה. אבל להיכל הענווה זה מקום מאוד גבוה. רק משה רבנו דוד המלך הצליחו להגיע. אף אחד לא הצליח להגיע לשם. שתבינו, אפילו אברהם אבינו אמר אני עפר ואפר. שזה משהו. שזה משהו. זאת אומרת, הוא הגיע עכשיו, גיא יעקב, הגיע להיכל של הענווה, בשביל לקבל את התודעה. עכשיו הוא קיבל קורונות, מלא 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 סחורה, מלא, עכשיו צריך להוריד אותה למטה. מי יזכה לקבל את האור הזה? רק מי שיהיה בענווה. מי שיהיה בענווה, יזכה להתחבר לגיא. מי שאין לו ענווה לא יכול. לא יכול. אי אפשר להתחבר לגיא אם אין לי את היוזרניים ואת הפסוורד. מי שרוצה להתפלל על גיא, חייב להיות בענווה. אם הוא לא בענווה, הוא לא יכול לתקשר איתו בכלל, אז כל התפילות יהיו נחמדות, הם יגיעו, נגיד, סתם זו דוגמה, קומה 30. אבל לא יגיעו לקומה 50. הם לא יגיעו לקומה 51. זאת אומרת, אני יכול לשבת פה ולהתפלל, אני יכול לדפוק פה אחלה ספר תהילים ולפרק עליו, וסבבה לגמרי. עד איפה הגעתי? עד 49? 48? לא הגעתי אליו. אני צריך בשביל להגיע לגיא, אני צריך להיות בענווה. וכשאני אצליח להגיע לענווה, רק אז אני אצליח לאחוז בו, ואז אני אצליח למשוך את גיא למטה. אתם מבינים מה זה לאחוז בו? זאת אומרת, שתבינו רגע את העומק. הנשמה טסה, טיל, הרימו אותה לשמיים. עכשיו, צריך להחזיר אותו. עכשיו תקשיבו לדקויות. עכשיו אני עולה עוד שלב. חבר'ה, תקשיבו, זו שיחה מאוד עדינה, אבל היא מאוד אמיתית. והיא לא דמיונות, היא אמיתית. וצריך להבין את זה בעומק. כשאדם עולה למעלה, אז האור לא נמצא באיברים. למה רופא נקרא רופא? ריש, פי ואלף. ריש, מה זה ריש? ריק, רש, אין בו כלום. איבר שאין בו אור, הוא רש, ריק. אז מה הרופא עושה? מגיע למקום שהוא רש, שהוא ריק, ואז הוא פי, פותח, ואז הוא שם את האלף, את האור. זה העבודה של רופא. הרופא מגיע לאיבר שהוא רש, פותח, ושם את האלף. זה העבודה של רופא. עכשיו תחשבו שהרופאים שנמצאים פה לא מודעים לזה. הם באים עובדים עם עבודה רגילה של כלים פיזיים. העבודה שלנו זה עבודה רוחנית. זה להגיע לאיברים הריקים, לפתוח ולהכניס את האור. אז בדמיון מודרך, בזמן שאנחנו הצלחנו להיות בענווה, לקחנו, איך עשינו את זה? הדלקנו נר לאיזה צדיק, או צדיקה, או סבתא, ונכנסנו לאיזו תודעה של 3 נשימות עמוקות, והורדנו מעצמנו את כל הקשקושים שיש לנו במוח, ואנחנו נכנסים לאיזושהי שלווה פנימית, אז מתיישבים על הכיסא בשקט. בשקט. לוקחים את התפילה, ואז התפילה היא אור. התפילה היא אור. מה שאנחנו קוראים, דוד המלך, או תהילים, או כל דבר זה אור, ואז אנחנו מתחילים לכוון לתוך האיברים, אבל בעדינות. למשל, יש את הרגליים.
הרגליים, יש אוזניים, יש עיניים, יש פנים, יש איברים פנימיים, יש את הלב, יש את הזרימה של הדם, יש זרימה של חמצן, יש איזון. זאת אומרת, אנחנו יכולים להתחיל לעזור לרופאים לרפא את גיא על ידי זה שאנחנו בעצם מכניסים אור לתוך האיברים עצמם. בעוד שהם, מה הם עושים? אתן לכם דוגמה. נגיד אנחנו מכניסים אור לאיבר, אז מה קורה לאיבר? הוא מתחיל לזוז. הוא מתחיל לזוז, אז החיישנים של המערכת מתחילים לראות שיש שם תנועה, אז או שמפחיתים קצת מהמים, הרופאים, הם רואים בשעונים שלהם את מה שאנחנו נעשה פה. הם רואים בשעונים ואז הם עובדים ביחד. זה צריך להיות איזון מושלם בין גיא, מה שהוא פועל, לבין מה שאנחנו עושים כעבודה רוחנית, בתפילה, לבין הרופאים. לא יכול להיווצר מצב שהרופאים מחליטים עכשיו לעשות איזושהי פעולה, ואז הם באמצע הניתוח מחליטים שרגע עוצרים, עושים משהו אחר. זה אומר שאין איזון, זה אומר שהם לא מאוזנים. זה אומר שאין איזון, זה הכל, כי דבר צריך להיות מושלם. אז אנחנו צריכים לעזור לרופאים גם לפתוח להם את הדעת, בשביל שיקבלו את הדעת הנכונה. אז כשאנחנו מתפללים, אז לא רק להתפלל על גיא, להתפלל גם על החדר, להתפלל על החדר עצמו. מה זאת אומרת להתפלל על החדר? שהחדר הזה יהיה חדר של אהבה. רק אהבה, אין בו כלום חוץ מאהבה. למה? כי אנחנו מכניסים אותו לתודעה של הרחם. כי מה למדנו? תינוק ברחם אמו מתפתח. למה? זה לא רחם מהמילה רחמים, כאילו אני כאילו מרחם עליך, כמו שאומרים על בן אדם, אני מרחם עליך. זה לא התודעה הנכונה. לרחם זה תודעה של רחם של בטן של אישה, יש בה תזונה, יש בה תזונה, יש בה נעים, אפשר לגדול שם. זאת אומרת שמה הרחם עוד עושה? הרחם גם מנקה פסולת. היא לא רק חבל הטבור רק מזין, אלא הרחם גם מנקה פסולת, ורח ונעים שם, ועדין שם בפנים. אפשר לגדול, אפשר להתפתח בתוך הרחם. אז זה לא רחמים אני מרחם עליך, כאילו אני מעליך, אתה מסכן, אני גבוה עליך. תשמע, אני מרחם עליך איך אתה חי. זה לא זה. זה רחמים, זה תודעה של רחם. אז החדר עצמו וכל האזור הזה צריך להיות מלא רחמים. במקום שכביכול זה רחם, בשביל שהנשמה של גיא תוכל לחזור לתוך הרחם, תוכל לחזור לכאן, למקום של אהבה, מקום של נעימות, מקום שכולנו אחד. אז שאנחנו מדברים אחד עם השני, זה לא רק כלפי חוץ להיות בסבבה. זה באמת לאהוב אחד את השני פה. מי שלא אוהב אחד את השני, שילך החוצה רגע, ישתה מים, 3 ישימות ויחבור. למה? כי הוא מזיז את התדר. ואנחנו צריכים שהנשמה של גיא תנחת. זה כמו חללית של אילן רמון, שלא תתפוצץ. זה כמו חללית שטס על השמיים, ואנחנו עכשיו צריכים להנחית את החללית הזאת, את הנשמה הזאת. אז אנחנו צריכים שהכל יהיה פה סטרילי. אז מה זה סטרילי? לעשות פה מקום של אהבה, מקום של חיוך, מקום של שמחה, מקום של ענווה. זה קודם כל התודעה של הרחם, בשביל שהנשמה הזאת תוכל. עכשיו, כשאני מדבר ואנשים לא נמצאים פה בחדר, הם נמצאים בבית שלהם, גם הבית שלכם צריך להיות כמו שאמרתי. זאת אומרת, כל מקום, גם האוטו, גם בכביש, גם בבית, כל מקום שאנחנו הולכים, אנחנו צריכים לדאוג שהחדר שאנחנו בונים אותו, מייצרים אותו, זה חדר של רחם, חדר של אהבה, חדר של מתיקות, שיהיה כיף להיות אחד עם השני. זה העבודה שגיא מוריד לנו את האור הזה. גיא מבקש ואומר לנו בצורה מאוד פשוטה, תבנו לי מקום לנחות בו, אני צריך שדה נחיתה, אני צריך שדה נחיתה. אני עכשיו יורד מהעליונים, אני צריך מקום לנחות בו. אני לא יכול לנחות בקרקע קשה, אני לא יכול. אני עכשיו נוחת רק בקרקע שמתאימה לי, והקרקע שמתאימה לי זה ענווה, זה פשטות, זה נקיות, רק שמה, ואז הוא יוכל לנחות. אז זה קודם כל דבר אחד. דבר שני, יש רשימו. מה זה רשימו? אנחנו יצאנו ממצרים, יצאנו, כבר הגענו כמעט לישראל. מה אנחנו אומרים למשה? תחזיר אותנו. למה? שומים, בצלים, עניינים וזה. מה הסיפור? זה באמת לא היינו שם במצרים. אז מה היה נשאר בנו? הזיכרון. הזיכרון נשאר בנו, אנחנו כבר לא, אנחנו כבר כניסה לישראל. זאת אומרת שאנחנו מנסים להיות באהבה, ואנחנו לא מצליחים, כי לפעמים הרשימו שלנו קופץ, כי זה מערכת האינסטינקט שלנו קופצת, אז מה אנחנו צריכים לעשות? לעבור לשלב הגבוה יותר, למחול. אז מה אם בן אדם קצת יצא מאיזון? למחול, לסלוח, לחבק. באותו רגע הרשימו קפץ לו, זה לא הוא. כל האדם שקופץ לו איזה פיוז, זה לא הוא. זה קפץ לו כרגע מהרשימו, מאיזשהו זיכרון, שנדפק באיזשהו גיל מסוים, או מאיזשהו גלגול, או לא משנה מאיפה. אנחנו סולחים אחד לשני,
מוכלים אחד לשני. זו העבודה הכי קשה שיש. למה? כי לפעמים הוא קופץ והוא מקפיץ לנו את הפיוס שפוגש אותנו באירוע שקרה לנו. זה כאילו מערכת יחסים כאילו מקבילה למילים שאני מדבר. זאת אומרת, יש מילים שאני אומר שזה אהבה, ועדינות, ורקות, אבל אנחנו לא מושלמים. אם היינו מושלמים, היינו למעלה. זאת אומרת שיש לנו עדיין באג במערכת. אז מה, בשביל לפתור את הבאג הזה צריך לסלוח ולמחול. אחרת, עוד פעם, הנשמה לא תצליח לרדת. אנחנו רוצים שהיא תרד. אז היא צריכה לרדת רק למקום שמוחל. זה ענווה. זה ענווה. אז מה משה רבנו אומר? הוא עולה לשמיים, אני אומר לכם את משה רבנו, למה אני מדבר עליו? כי הוא זה שזכה. אז הוא עולה לשמיים, ומה אומר לקדוש ברוך הוא? מה אומר לנו? לא אכלתי 40 יום. מה זה לא אכלתי 40 יום? במובן הפשוט, זה נשמע כאילו היה בצום 40 יום. לא, זה עמוק יותר. את הלא אכלתי 40 יום. הבנו את העיקרון? את הלא אכלתי 40 יום. כאילו את כל הקליפות, בשביל שאני אוכל להגיע ולהיפגש עם האור, את הלא אני אכלתי 40 יום. זאת אומרת, אנחנו צריכים לאכול את כל הלואים. אין בעיה. הכל יוצא בחלחלת, הכל יוצא בשירותים. יש קליפה, הכל יוצא. אנחנו צריכים לאכול את הכל, גם את הכן וגם את הלא. אבל בשביל להזדכך, לאכול את הלא. מה הכוונה ברמה הפשוטה? איך אני אתן לכם להרגיש את ההרגשה הזאת פיזית? את המלפפון אוכלים עם הקליפה. למה? כי בקליפה יש ויטמינים. בקליפה יש ויטמינים. אז אוכלים את הקליפה שלה. ככה אנחנו צריכים לאכול גם את כל הקליפות למיניהם. בדיוק, בדיוק. יש בזה הרבה ויטמינים. גם אבטיחים אוכלים את הקליפה. בכלל. אז מה שאני אומר, כל מה שאני אומר, אני בונה שדה תעופה לנשמה של גיא. כל השיחה שלי כרגע, היא אני בונה מנחת לנשמה, שהנשמה תוכל לרדת. כי מה קרה? אני רוצה להסביר לכם את הסיטואציה. למה טסתי לפה? למה עזבתי הכל וטסתי לפה? אז אני רוצה להסביר לכם מה שקורה. תחשבו שהנשמה עוברת תהליך יפה, עוברת תהליך מדהים, והיא לאט לאט יורדת. ואז היא נכנסת לחדר ניתוח, ואז יש שם איזה בזיק אחד אנרגטי, שמספיק שרופא אחד אומר, מספיק רק את זה. מה קורה לנשמה? מה קורה לנשמה, חבר'ה? טסה בחזרה לשמיים. בום! אנחנו יושבים פה, עובדים בכל הארץ, מספיק שרק רופא. אנחנו נבוא אליו בקפה? לא. אנחנו לא נבוא בקפה על אף אחד, גם לרופא הזה. שאמר, גם זה לא. את כולם אנחנו אוכלים. לכולם אנחנו מודים. על כל מה שעושים. הכל בסדר. אבל אנחנו משתדרג. אנחנו נשתדרג ואנחנו נשתפר, ואנחנו נמשיך לעשות את העבודה שלנו. ומה העבודה שלנו? לבנות שדה נחיתה לנשמה. מה זה השדה נחיתה? כל התנאים. אהבה, עדינות, ענווה, עדינות, רכות, אהבה, עדינות, ענווה. זה מה שאנחנו צריכים, כמה שיותר. ולפתוח את הספרים ולהתחיל ללמוד, או כל אחד ידבר, אין בעיה גם לשוחח, זה גם כן כמו תהילים. כשאדם מדבר עם אדם ושואל אותו, מה שלומך? איך אתה מרגיש? זה אותו דבר כמו ספר תהילים, לא להתבלבל. כל אדם שמדבר אותיות, מוציא אותיות מהפה, זה קודש קודשים, זה תורה, זה שפה עברית. שפה עברית היא שפה שמעבר, שפת קודש. שאנחנו מדברים אחד עם השני ומתעניינים אחד בשני, זה בסדר גמור, זה כמו שפתחתי ספר תהילים. זאת אומרת, אם יש פה במישהו סיטואציה שהוא שואל את עצמו, האם לקרוא ספר תהילים, או לדבר עם האישה, או לדבר עם הבן, כרגע במצב הנוכחי, לדבר עם הבן או עם האישה. למה? כי עכשיו דברי אלוקים חיים הולכים להישמע, וזה הרגע. ואני לא מבטל את דוד המלך, שלא נחשוב שאני מבטל את ספר תהילים. נהפוך הוא, ספר תהילים כולו מביא אותנו למצב הזה, שאנחנו אמורים להקשיב אחד לשני. זאת אומרת, להיעלם בתוך התורה זה בשניות אני עושה את זה. בשניות הבאתי פה ספרים, אני יכול לשבת פה בצד בשקט, ולקרוא את תהילים. לא. ספר תהילים, אתם רוצים לדעת מה הסוד שלו? אז הסוד שלו זה כזה. הוא מתחיל בפסוק, הפסוק הראשון של ספר תהילים, אשרי האיש, אשר לא הלך בעצת רשעים. מה זה אומר? יש מישהו מחוצה לי? הרשע הוא בתוכי. זאת אומרת, אשרי האיש שלא הלך בעצת הרשע שבתוכו כביכול. אז מה הוא אומר? הוא אומר שבכל איש יש שניים, יש יצר טוב ויצר רע. זה משהו, ככה הוא מתחיל. זה עכשיו תביאו קואוצ'ר, אתם יודעים מה זה קואוצ'ר, נכון? מאמן.
תחשבו שדוד המלך הוא קואוצ'ר, כתב ספר, מאמן, כמו מאמן כותב עכשיו ספר. דוד המלך כתב ספר, 150 פרקים. הפסוק הראשון, מה זיהינו בו? 2. שלא הלך בצד ראשון. זאת אומרת, יש אותי, את היצר הטוב ואת היצר הרע. איך הוא מסיים? כל הנשמה תהלל יה, הללויה. סיים 1. זאת אומרת, כל ספר תהילים, המהות שלו זה לעשות שלום פנימי. להעביר את הבן אדם ממצב שהוא 2 למצב שהוא 1. כל תנועות הנפש שיש באדם נמצאות בספר תהילים. כל התנועות הנפש, כל מה שבן אדם עובר בחיים נמצאות פה. אבל למה זה? חבר'ה, תעשו על השתק את המיקרופון בבקשה. חבר'ה, תשימו על השתק, תעברו על הטלפונים אחד אחד, תשימו על השתק. זאת אומרת שדוד המלך, המאמן של עם ישראל, מלך ישראל, מה הוא מלמד אותנו? לעבור ממצב של 2 ל1, שאני אעשה שלום עם עצמי. השלום עם עצמי, בסופו של דבר, מהו? הדרגה הכי גבוהה. לשאול את הבן או לשאול את האישה, מה העניינים? איך עבר היום? זה הכל. זה כל שיא השלמות. שיא השלמות של האדם, זה פשוט להתעניין אחד בשני ולהיות אחד עם השני אחד. כי אם עשיתי מ2 ל1 בתוכי, עכשיו אני צריך לעשות מ2 ל1, מ2 בחוץ ל1. מה העניינים אחי? איך היה? יושב מדבר איתי על משחק הכדורסל שלו. אם זה מה שמעניין עכשיו, זה משחק הכדורסל, זה התורה עכשיו. תורת הכדורסל, אז עכשיו מדברים על כדורסל. למה? זה לא דברי חול. זה עכשיו מה שבוער בו. הוא עכשיו רוצה לספר לי עכשיו על כדורסל. אז זה תורה עכשיו, זה כאילו עכשיו אני פותח את הזוהר הקדוש, ואני עכשיו שומע אדם מדבר מתוך קירות ליבו. זה מה שעכשיו מעניין אותו. ואני עכשיו, כאילו אני קורא תהילים, אני עכשיו קורא את הנשמה שלו, אני קורא את מה שכתוב לו על הלב, את האכפתיות שלו עכשיו, במשחק הכדורסל. שם הוא מונח כרגע. אבל זה לא הפואנטה. הפואנטה הוא שהוא בשורש השורשים רצה להביע משהו מתוכו. הוא רוצה לדבר, הוא רוצה לשתף, הוא רוצה אחדות, הוא רוצה יחס, הוא רוצה תשומת לב. אחד רוצה לדבר על כדורסל, אחד רוצה לדבר על דייג, אחד רוצה לדבר פוליטיקה, אחד רוצה לדבר צבא. מה זה משנה? זה הכל מגרשי עבודה. מה זה חשוב? מה שחשוב זה שאנחנו ניתן תשומת לב אחד לשני. מה שחשוב שניתן יחס אחד לשני. מה שחשוב שניתן אהבה אחד לשני. לא להידבק בנושא. הנושא זה לא הקטע. הקדוש ברוך הוא יצר את כל מגרשי העבודה, כל בתי החולים, כל בתי המשפט, כל משחקי הכדורגל, כדורסל, כל המועדונים, כל הברים, כל מה שאנחנו רואים בחוץ, זה הכל מגרשי עבודה. הדבר האמיתי זה הלבבות יראוך, שנראה את הלב אחד של השני. זה הכל. זה הכל, זה כל מה שצריך פה. מה זה משנה? זה דרך מוזיקה, דרך חינוך, דרך הרווחה, דרך משרד הביטחון. זה הכל שמות של כיתות, זה הכל שמות של מגרשי עבודה. הדבר האמיתי זה שאנחנו נקשיב אחד לשני, נשמע אחד את השני, נחוש אחד את השני, נרגיש אחד את השני. אתה יודעים מה זה לחוש אחד את השני? אתה יודעים מה זה לחוש? לחוש זה הדרגה הכי גבוהה, זה לא לדעת. לדעת זה בשכל. להרגיש זה בלב. לחוש, אני אגלה לכם סוד. אני אגלה לכם סוד על גיא. למה אני פה? תבינו את העומק, ממש עומק של נשמה. גיא יעקב, בן יעל. עכשיו, זה נשמה שחובקת את כל המציאות, מהכי גבוה עד הכי למטה. היא חובקת את כל העולם כולו. נשמה ענקית שבענקיות. אתן לכם דוגמה. תקשיבו, תהיו כאן. הם עכשיו עוברים את מה שהם עוברים, תהיו כאן. הכל בסדר. זה חלק, האירוע עצמו בנוי בצורה כזאת שאני עכשיו יושב מדבר איתכם פה ובזום, והכל בשבילו לעכשיו, אני לא כאילו מדבר כאילו בשביל דיבורים. אני מדבר איתכם, בתוך כדי הדיבורים, אנחנו יוצרים בעצם את השדה תעופה. בסדר? וכולנו תקווה, וכולנו רוצים ומעוניינים שנצליח במשימה והנשמה תירד לפה, והיא תיכנס תוך הגוף. כולנו מכוונים על זה. זה הכוונה המרכזית. אבל איך אני בונה את זה? על ידי זה שאני מראה לכם את גודל השדה תעופה. זה לא שדה תעופה קטן, תראו במוח שלכם שדה תעופה קטן. אני רוצה שתראו שדה תעופה אינסופי. איך זה בא לידי ביטוי? אז אני מראה לכם. גיא יעקב, בן יעל, המספר שלו זה 358. 358 זה נחש שהולך על גיחונו, הכי נמוך. סוד הנחש זה סוד התחושה, זה הסוד שלו, זה לא חיה רעה עכשיו
לראות רעה, נהפוך הוא. זה הדבר הכי גבוה שיש. למה? כי 358 זה החושן שנמצא, זה אותם אותיות שנמצאים פה אצל אהרון הכהן, וזה אותם אותיות של המשיח. למה משיח? כי המשיח בתודעה שלו חובק מהכי גבוה עד הכי נמוך. הוא תופס את כל המציאות. זאת אומרת שמצד אחד, אז מה הסוד בעצם? התחושה. שאנחנו נחוש אחד את השני, כולנו נצליח להיכנס לתוך השדה תעופה הזה. זאת אומרת שזה לא רק להיות בענווה. למה להיות בענווה? להיות בענווה זה אומר להיות ממש על הרצפה, כאילו, הכי ריק שיכול להיות. למה? בשביל לקבל את המקסימום. בשביל לקבל את המקסימום אור, אני צריך להיות בשיא ענווה. רק אז אני אקבל את כל האור. אז בואו נראה את זה עוד הפעם. נבין את זה בשורש. אם אני בענווה, אם אני בצניעות, הכי גבוהה שיכולה להיות, באיזה דרגה אני נמצא? על הגחון. אני על הרצפה. בסדר? מה קורה לי כשאני על הגחון? למה אני על הגחון? למה הבטן שלי על הגחון? שכבתם פעם על הבטן, על אדמת ארץ ישראל? מישהו ישכב? מה מרגישים? חשים. לא מרגישים, חשים. והתחושות מתחילות לעבוד. חשים. אם מישהו הולך שמה, אתה חש אותו. אתה חש. תקשיבו, אני הייתי במערבים בלבנון. אני יודע מה זה לחוש. אני הייתי פה במדבר, אני שכבתי פה על הארץ. אני יודע מה זה לחוש. אני לא מדבר מתוך זה שאני כאילו מוכר לכם פה איזה סיפור. זה אמיתי. מי ששוכב, חש. חש, שם את החזה, שותק, אין לי אתכם 2 בלילה, 3 לפנות בוקר, שהכל במדבר, אין כלום. אני אסביר לכם אפילו משהו יותר עמוק. נגיד אתם הולכים לטיול במדבר, ואתם לא רוצים שחיות יבואו אליכם. אתם לא רוצים שחיות יגיעו. אתם יודעים מה עושים? שוכבים על הרצפה, ורק עושים ככה. כך מהחזה. אתה עושה ככה. התדר של הכל עובר דרך האדמה, כל החיות מרגישות את זה דרך הכפות הרגליים שלהם, ואף אחד לא מגיע לאזור שאתם נמצאים. כי הם לא יודעים איזה חיה אתם. תבינו מה זה תחושה, מה זה לחוש. לחוש זה תחושה מאוד מאוד גבוהה. מה אנחנו אומרים? תחושת בטן. יש לי תחושת בטן. אנחנו לא סתם אומרים תחושת בטן. זאת אומרת שכל העניין של לחוש, אז כל העבודה עם גיא זה לחוש. שנחוש אחד את השני. שנחוש את החברים. שנחוש עוד לפני שהוא ביקש כוס מים, אני כבר מביא לו כוס מים. למה חשתי את החבר שלי? חשתי את החברה. חשתי. זאת אומרת, זה עוד לפני שקיבלתי את הכוס מים. לפני שנתתי את הכוס מים, אני כבר יודע שהבן אדם נמצא פה, אני כבר אביא לו כוס מים. למה? כי כבר אני חשת, אני שייך פה לאנרגיה, אנחנו, מה שנקרא, התחברנו. אז אנחנו כבר חשים אחד את השני. זה מה שאנחנו צריכים ככה לחיות בחוץ. שאנחנו כבר חשים אחד את השני. עוד לפני שהאדם מדבר, אנחנו כבר יכולים כבר לחוש ולהביא לו את מה שהוא צריך. זה כבר דרגה שאנחנו כבר לא חיים בעולם של חוסר. אנחנו חיים בעולם של מלאות, שכבר הדברים מגיעים אלינו, בלי שאנחנו נבקש אותם. שם הגיא נמצא. זה ההיכל שהוא נמצא בו. זה ההיכל השמיני. ההיכל השמיני זה ההיכל שאנחנו לא חיים חוסר. תבינו מה אנחנו צריכים, איזה משימה יש לנו. זה משימה להביא את הנשמה הגדולה ביותר שיש בעם ישראל כרגע. להחזיר אותה לכאן. תבינו מה המשימה שלנו. מעבר לזה שהוא איש של בן, של משפחה, אח, אחות, אבא, אמא. אני מדבר איתכם מסירות של נשמה של ישראל. כל ישראל צריכה לקחת את הדבר הזה ולהחליט שהם פשוט עוברים שינוי. היום יש לנו הזדמנות. למה? כי הקדוש ברוך הוא בא לעזור לנו. למה? כי יש לנו בראשית. אנחנו עכשיו בפרשה של בראשית. אנחנו בפרשה של חדש. רק עכשיו, זה הכל מסונכרן. הקדוש ברוך הוא וגיא עובדים יחד. עובדים יחד. יש עכשיו פרשה נקראת בראשית, מתחיל בריאה חדשה. אפשר, יש לנו הזדמנות להיות בענווה. יש לנו הזדמנות לתקן אותנו, ולא ללכת לרשימו, ולהיות באהבה ובמתיקות, ולהתחיל לבנות את השדה תעופה, שהאורות של גיא יתחילו לאט לאט לרדת, וזה יתחיל בטיפה אחת. והרופא יבקש מאבא ואמא לבוא שנייה, וגיד להם, תקשיבו, הכל בסדר, הצלחנו לייצב. הלאה. אחרי כמה זה, הורדנו את הזה, עכשיו בסדר, זה ככה. אחרי זה, עשינו ככה, עשינו ככה. זאת אומרת, כל פעם אנחנו צריכים לקבל חדשה, כל רגע, כל איזה שעה, שעתיים, חצי שעה, אנחנו צריכים לקבל חדשה, שהמערכת עובדת. המערכת בכיוון הנכון. זה מה שאנחנו צריכים. ככה אנחנו נדע שאנחנו בכיוון הנכון. זה החיישנים שלנו. שהרופא יוצא,
ואומר להורים, עוד בשורה טובה. זה החיישנים שלנו, לדעת שמה שאנחנו עושים, עבודה טובה. זה מה שאנחנו צריכים. אז אלה ששומעים אותי, תקחו על עצמכם ענווה. מי ששומע אותי, לקחת ענווה. זה הכלי המספר אחד. רק עם הכלי הזה עובדים. אחרת אין לנו צ'אנס. אין לנו צ'אנס. ואני אומר לכם משהו אחד, ואני רוצה לספר לכם סיפור, שתבינו את העומק של הסיפור שלי. כולם שישמעו אותו. ממש בלי יוצא מן הכלל, תהיו קשובים למה שאני הולך להגיד לכם. למה אני הולך לגלות לכם סוד מאוד ענק, וזה מיועד להורים ולמשפחה הכי קרובה, למעגל הכי קרוב, ואחר כך כל עם ישראל. חבר שלי טוב טוב, הרים אליי טלפון לפני 10 שנים, לפני יום כיפור. הייתה שעה פשוט 2 בצהריים, משהו כזה, לפני 2-3, אוכלים ארוחה מפסקת, אכלתי מרק. אני יושב, אוכל מרק, אשתי לידי, מביאה לי את הטלפון. מי זה? חבר הכי טוב שלי, חבר ילדות, אחי. אני אומר, אחי, מה קורה? הוא אמר לי רק משפט אחד, הבת שלי עם לוקמיה. טק, נתקתי לו את הטלפון. באותו רגע. זה היה כאילו חטפתי טיל. למה? כי זה חבר ילדות, הבת שלו, כמו הבת שלי, מה לעשות? זה ככה. מה עושים? התקשרתי אליו אחרי דקה, אמרתי לו, תקשיב, אני איתך באש ובמים, מה שעושים זה ככה. אני עכשיו הולך ליום כיפור, צאת יום כיפור, ניפגש בבית חולים. איפה הבית חולים? אורנית, פתח תקווה, איפה שהחולים, הילדים. טוב, אני מגיע בלילה, אני סוגר עם האמא והאבא, משפט אחד אני אומר להם, תקשיבו, הרופא יוצא, לא משנה מתי, יוצא, אומר לכם, הבת שלכם, לכו להיפרד מהבת, נשימה אחרונה, לכו תיפרדו מהבת. אם אתם הולכים להיפרד מהבת, אני לא יכול לעבוד איתכם. אני לא יכול. אני יכול לעבוד איתכם רק בתנאי אחד, ספק בגמטריה זה עמלק. אם אתם מכניסים ספק אחד הכי קטן שהיא לא תחיה, אני לא יכול לעבוד. כי אתם מביאים לי את הכי גבוה שיש, אתם מביאים לי את המלאק, אני לא יכול על המלאק. אני לא יכול עליו, הוא ענק, אני לא יכול עליו. אני יכול רק דבר אחד, אני יכול רק לעבוד עם השם יתברך. כתוב בחרת בחיים, אני רק עם זה בוחר, זה מה שכתוב בתורה, הוא בחרת בחיים. עם זה אני הולך. רופא יוצא, אומר לכו להיפרד מהבת, אני לא יכול לעבוד איתכם. אני צריך הסכם. מה ההסכם שלי? הסכם שלי אחד. בראש מחזיקים חיים. אין פחות מזה. וחיים טובים, וחיים בריאים, וחיים שלמים. לא חיים מאפנים, שצריך להיות מחובר למכונה. זה לא חיים. חיים זה אומר, כמו שאנחנו חיים פה, עומדים, מדברים, הולכים לשירותים, אוכלים, צוחקים, שותים בירה. כך אני רוצה, לא פחות מזה. פחות מזה לא עובד. אני לא רוצה אותו חיים מחובר הנשמה. לא, זה לא חיים. אז ההסכם שלי, זה אנחנו הולכים עד הסוף. אמרו לי, בסדר. יצאנו לדרך. נכנסתי לתוך שוק ביהוד, לקחתי חדר בגודל על המקום הזה שאני יושב בו, 2 כיסאות, שמתי מחשב נייד, אמרתי לכל מקומות העבודה שלי להתראות, אני נעלם לאיזה תקופה, ונכנסתי לתוך העבודה. הרמתי את הקמפיין הכי גדול שהיה בארץ ובעולם, עמית קדוש. כולם יצאו החוצה, כולם הלכו לתרום. תרומות, שום דבר. לא קורה כלום. לא קורה שום דבר, לא מוצאים. עזרנו למאות של אנשים, אבל לא, צריך לעשות תיאום של מוח עצם. לא עבד. אני יושב בבית, אני לקחתי את זה על עצמי, אני יושב, אני כל היום חופר, מה אני יכול לעשות? הוא שולח לי תמונה שהיא מחבקת בלון הליום, בלון הליום של דולפין. אחד בלילה הוא שולח לי משהו כזה. כל הלילה, כולל למחרת, חפרתי את כל האימא של הרשת. מה זה דולפין? מה הקשר בין דולפין לסרטן, למחלה? מה הקשר? מצאתי שהקולות של הדולפין מרפאים תאים סרטניים. התקשרתי לאילת, ביקשתי מהם שהילדה תבוא. התקשרתי לאבא, אמרתי לו, תשמע, תנתק אותה מכל המכשירים, כי היה לה הידרדרות, ככה, צנחה למטה. תנתק אותה מכל המכשירים, נוסעים לאילת. הוא אומר לי, אתה דפוק אתה? אני אנתק אותה מהמכשירים? נראה לכם הגיוני? לא, תקשיבו לי טוב, אני שואל אתכם שאלה, תהיו אבא ואמא רגע, אתם תנתקו את הבת שלכם מהמכשירים? מה, אתם תלכו מהמטורף הזה, שאומר לכם, סעו לדולפינים? זה לא קצת הזוי? שכל המדדים מורידים שעוד 5 דקות היא מתה, כולם נלחמים עליה? צרחתי עליו, הסכים. הניעו את המטוס.
הורידו אותה, כל הדולפינים קפצו עליה. כל הדולפינים התחילו לעוף עליה שמה, הרווחנו עוד כמה חודשים של חיים, כל המדדים עלו למעלה. בזמן הזה הם מצאו חבל דם טבורי בארצות הברית. נסעו לשם, חזרו, הצליח. הילדה חיה. אחרי כמה שנים ירדו לאילת. רק דולפין אחד, דולפינה יותר נכון, משתוללת עליה, כל שאר הדולפינים לא. אבא שואל, תגיד, מי זאת? אז הוא אומר, כולם פה חדשים, היא הכי ותיקה. היא זאתי שהייתה איתה אז. שמחה לראות אותה. רק שתבינו, על מה אנחנו מדברים פה. אנחנו מדברים שלחבר את העולם הרוחני עם העולם הגשמי. זה קצת הזוי, זה קצת הזוי. אני יודע, זה קשה, זה לא קל. אבל אין מה לעשות. צריך לחבר את כל העולמות. צריך להקשיב ולחוש כל דבר ודבר. ואם עכשיו אנחנו צריכים לחוש שכרגע גיא, כרגע עכשיו, מאותת לנו איזשהו איתות מסוים, אנחנו צריכים לחוש מה זה האיתות הזה. אם שמו על הרגל, ברגל שמאל, אנחנו צריכים לחוש מה זה אומר. זה לא עכשיו אנחנו, טוב, הרופאים אמרו, יאללה, ממשיכים הלאה. כאילו לא מבינים בעסק. לא, אנחנו צריכים לתרגם כל דבר שהוא בגשמי, שמקבלים מידע, לתרגם אותו לעולם רוחני, להבין אותו, לפעול, והמציאות עוד פעם תגיב. למה? כי אתם רואים אותי עכשיו מדבר איתכם. כולם רואים אותי, נכון? יופי, מה אני? עבר, הווה או עתיד? חבר'ה, אתם איתי, כולכם, נכון? מה אתם רואים? שימו לב מה אני שואל, מה אתם רואים? אז בואו נעשה לכם דיל. היד שלי, עד שהיא זזה, עד שאני מזיז אותה, עד שאני נתתי פקודה למוח שלי, להזיז את היד, דבר איזה אלפית שנייה? עד שגלגל העין שלכם ראתה, עוד איזה אלפית שנייה? אנחנו חיים בעבר, אנשים. כל מה שאנחנו רואים זה עבר, עד שגלגל העין, עד שהמוח, עד שפה, עד ששם. הדבר היחידי זה לחוש. התחושה זה הדבר היחידי שאנחנו חיים בהוויה. כל השאר זה רק דיליי. זה רק דיליי. אנחנו יכולים עכשיו להגיב על המציאות? לא. אבל אנחנו יכולים, מה שנקרא, לקבוע את השנייה הבאה. כאילו, לשנות את המציאות אנחנו לא יכולים. זה כבר הסתיים, סוף דבר. סוף מעשה במחשבה תחילה, סוף מעשה. כשאתם רואים עכשיו את כל מה שאתם רואים, זה כבר נגמר, המציאות הסתיימה, זה כבר מציאות. היד שלי כבר זזה. אין לכם מה להשפיע, מה תגידו לי עכשיו? אל תזיז את היד, כבר זזה. על מה אפשר לעבוד? רק על השנייה הבאה. זאת אומרת שאנחנו צריכים לנשום את הנשימה הבאה. אנחנו נושמים שהוא חי. אנחנו לא מגיבים למה שהרופאים אומרים. אנחנו מקלבים מהם מידע, מתרגמים אותו, וממשיכים לשלוח את השנייה הבאה. לא נדבקים במה שהם אומרים. כי אם אנחנו נדבק, אנחנו נדבקים בעבר. כי השנייה הבאה יכולה בשנייה להשתנות. היא יכולה להיות אחרת לגמרי. אני יכול עכשיו להישאר בתוך התודעה של הניתוח. בשנייה אני יכול להיכנס לשם. איזה תודעה הביאו לנו שם? לא משהו. אני יכול להתקע שם ולהתבאס. זה מה שאנחנו צריכים לעשות? ככה אנחנו נבנה שדה תעופה לגיא? לא. אנחנו צריכים לא להיות שם. אנחנו צריכים להיות בחדש, בשנייה החדשה. אנחנו צריכים כל הזמן להיות בחדש, כל הזמן לחדש. עכשיו, מה הסוד של הנחש? למה אומרים שנחש ומשיח זה אותו דבר? כי הסוד של הנחש זה סוד ההתחדשות. הוא יוצא מהנשל במכה אחת. הוא נושל, מה שנקרא, הוא משיל מעצמו את האור. את האור הוא משיל מעצמו, הוא מתחדש. זה הסוד הגדול של הנחש, סוד ההתחדשות. וזה סוד מה שאנחנו צריכים להיות. אנחנו צריכים להיות בסוד ההתחדשות. כל מה שחווינו ועברנו וסיפרו לנו, אנחנו צריכים לצאת משם בשנייה ולהתחדש. זה האור שהלבישו עלינו, סבבה, אלה המלבושים, אמרו לנו ככה, ככה, סבבה, לצאת משם, להתחדש. אנחנו בשנייה הבאה כבר. בשנייה הבאה אנחנו כבר חדשים. אז כל הזמן להיות שמחים, כל הזמן לחייך, כל הזמן לצחוק, כל הזמן ליהנות, כל הזמן לשמוח. אנחנו רוצים אותו, אנחנו רוצים אותו, אנחנו צריכים לבנות לו את השדה תעופה שלו, אז להיות בענווה, להיות באהבה, להיות בצניעות, להיות בפשטות, לא צניעות של בגדים, זה לא זה. צניעות זה להיות כאילו אדם שהוא יושב על מקומו בשלום. זה הכוונה. זה לא קשור לבגדים. בגדים זה מלבושים. בסדר? זה לא הפואנטה. הפואנטה זה תודעה, תודעה, תודעה. שאני בצניעות, שאני בפשטות, שאני לא מורם מהעם, שאני לא מעל מישהו. אנחנו כולנו מאותו דם. אנחנו כולנו מאותו לחם. לקחו לחם, פרסו אותו. אנחנו כולנו מאותו לחם, אותה מאפייה.
זאת אומרת, אין פה מישהו גבוה ממישהו. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, זה רק להכין את הקרקע לקראת החללית שעומדת להגיע. וזאת נשמה ענקית שהלכה להביא אור גדול לכל עם ישראל. אז זהו. אז אנחנו נסיים פה. אז איך נסיים את השיחה? נסיים אותה ככה. מה? בשיר. אז רק שנייה, כבר אנחנו הולכים על השיר, מעולה. אנחנו הולכים ככה. אנחנו לוקחים על עצמנו את הדבר הכי גבוה שיש, ענווה. זה בעצם הסוד. איך אנחנו נכנסים לתדר של ענווה? לומדים. לומדים. לא בושה ללמוד. הולכים ללמוד מה זה ענווה. איך לומדים? משוחחים אחד עם השני. סתם על הנושא שמהות הנושא זה ענווה. מה זה ענווה? כל אחד יגיד מה הוא חושב. כי זה חוכמת ההמונים. כל אחד, הענווה התחלקה אצל כולם. זה לא אצלי נמצאת הענווה. היא נמצאת אצל כולם. כל אחד קיבל חתיכה. זה פאזל. כל אחד ככה אומר מה זה ענווה, מה זה ענווה, מה זה... לאט לאט התמונה מתחילה להתלבש. ואז אנחנו מתחילים להבין מה זה ענווה. וזה בעצם האור שאנחנו נניח פה, ואז לאט לאט החללית תרד. בסדר? שהנשמה של גיא, הכוונה, תרד לפה ושיהיה לה מקום בטוח. אז זה דבר אחד. דבר שני, עדינות. עדינות, הכל צריך להיות פה מאוזן. המערכת היחסים בין הרופא לבין גיא, החדר, אנחנו, הורים, חברים, משפחה, הכל צריך להיות מאוזן. הכל צריך להיות בעדינות. כולם צריכים להשתלב פה. זאת אומרת, זה צריך להיות ככה, ממש, להקשיב אחד לשני, לחוש אחד את השני. שלא מישהו עכשיו יבוא לפה, פתאום ישים מוזיקה, בלי שהוא קיבל אישור נגיד מאבא ואמא. נגיד, כן? נגיד. רק בשביל להבין את זה, בעומק. זה צריך להיות הכל ביחד. צריך לקבל אישורים, כי האמא ואבא זה במעגל הכי ראשון. המעגל השני זה האחים החיות, המעגל השלישי זה החברים, המעגל רביעי זה דודים, זה. יש מעגלים. צריך כאילו להקשיב למעגלים לאט לאט, לאט לאט, להבין את הצורך, להקשיב, להבין. הלאה, נושא הבא ובזה אנחנו מסיימים. הנשמה הזאתי, גיא יעקב בן יעל. יש לינק שפתחתי קבוצת תפילה. בקבוצת התפילה אני עושה שם כל מיני דברים. פעם מזמור כזה, פעם מזמור כזה, פעם פדיון נפש, פעם נדליק נר, פעם לא משנה, כל פעם משהו. אני מבקש, תשליחו את זה לכמה שיותר אנשים, שישתתפו בקבוצה הזאת. אין בעיה. אני לא מכביד שם על אנשים, לא נותן להם עכשיו לקרוא מפה עוד הודעה חדשה. זה מספיק פסוק אחד, אבל עם כוונה. מספיק לפעמים משהו אחד קטן, עם כוונה גדולה, זה עושה עבודה כאילו קראתי ספר שלם. לכן אני אומר לאט לאט, בעדינות, אנחנו נעשה את זה נכון, ונעבוד נכון. זה לגבי זה. הדבר האחרון, תמר. מה זה תמר? תם, אמר. תם אמר. תם אמר. תם, אמר. תמר. מה מיוחד בתמר? מה זה מיוחד? מה מיוחד בתמר? העץ, עץ התמר, מקבל מים מלוחים. הוא עושה התמרה ומוציא פרי מתוק. אז התמר, כל המהות שלו זה לקבל מים מלוחים ולהוציא פרי מתוק. זה הסוד של התמר, עושים ממנו הכל. אז אין לו פסולת. אז תמר זה תורת משה רבנו. תמר זה דבר מאוד גבוה. מה המהות של התמר? לעשות התמרה. כל דבר שמקבלת, תק, להתמיר. מקבלת, להתמיר. לקחת משהו ולהתמיר אותו. הלאה. מה זה גיא? גיא זה י"ג, של מידות של רחמים. זה הדבר הכי גבוה שיש. י"ג, מידות של א', של אהבה. גיא, י"ג, אהבה. י"ג, מידות של אהבה. ספר שנקרא תמר, תומר דבורה. י"ג, מידות של אהבה. זה בשביל גיא. מי שיכול לקרוא תומר דבורה. היה זה שבבית. תומר דבורה. י"ג, מידות של אהבה. כן, יכולים לקרוא, ללמוד, י"ג מידות של אהבה, תומר דבורה. תם אמר, פרי מתוק, בונים לו. בסדר? הלאה. מה זה יעקב? יעקב זה דבר מאוד גבוה. מאוד גבוה יעקב. למה קוראים לו יעקב? ליעקב. יש ישראל ויש יעקב. יעקב הוא תופס בעקב. כל הניצוצות הכי גבוהים נמצאים בעקב. העקב, למטה. שם הניצוצות. מה אמרנו י"ג מידות של רחמים? איפה זה יוצא? מהכתר, מהמקום הכי גבוה. אז גיא, איפה הוא נמצא? כמו שאמרנו, במקום הכי גבוה מצד אחד, גיא יעקב בן יעל אמרנו 358, אמרנו חושן, החושן של הכהן הגדול, שנמצא בקודש הקודשים, המקום הכי גבוה, והנחש, 358, דרגת משיח שמכיל את כל התודעות.
גם השם שלו, גיא יעקב, גיא זה מקום כביכול נמוך, גם, אבל גיא בעומק זה 13 מידות של רחמים שיוצא מהכתר, ויעקב זה מעכב. עוד הפעם, מתי הוא נולד? למד באב. למד באב זה היום שמחבר בין השנים. כל השנה מסתיימת בלמד באב, ואז מתחילה השנה החדשה. כי חודש אלול, שבא אחריה, כן, הוא כבר שייך כבר לשנה החדשה, זה כבר סליחות, זה כבר מכניס אותנו לתשרי ולהכל. זאת אומרת, למד באב זה היום שבו מחבר בין העולם העליון לעולם התחתון, בין העולמות העליונים. זאת אומרת שהנשמה הזאת נועדה לחבר את עם ישראל, את הקצוות. הנשמה הזאת נועדה לחבר את הקצוות. טוב לחיות בעד ארצנו. זהו. זה הצוואה כביכול של השיעור, לא שלו כמובן, של השיעור. טוב לחיות בעד ארצנו, ככה התחלנו. תקשיבו טוב לעומק, טוב לחיות בעד ארצנו. זאת אומרת שהוא קבע שהוא בא לחיות פה. הוא קבע במילים שלו שהוא בא לחיות פה. אנחנו רק צריכים לבנות לו את השדה תעופה, בשביל שהוא יוכל לחיות פה. תמר, איזה שיר? מה לבן אדם? השיעור היה על תמרים. פה ישב השיעור מעל התמרים. תודה רבה לכולם, תודה שהייתם פה. גיא יעקב בן יעל, תודה. אמן. הכרתי את יעל ב... אהלן. דיברתי, זה קשור, אמרת דברים מאוד יפים. אהלן. נעמוד. ביקשה שנקרא את זה. רגע, כבר אנחנו רק... לבד התרשם.